אדם בעולם. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה מחזיר את כולנו בתשובה. ודבר שני, אם בגלל החזרה בתשובה, אנחנו מחזירים משהו במקום הזה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול להחזיר את כולם בתשובה. נכון, אם הוא היה רוצה, אבל הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו בחירה. למה? בשביל שבזכות בחירתנו נזכה בטובה למעלה, בזכות ולא בחסד, כדי שלא נמוש ולא ניכנן לעולם ועד. שמקבל דבר בחסד זה מתנת חינם, זה אוכל חינם, יש עם זה בושה. אבל אם הוא עושה את זה בזכות מעשיו, הוא אוכל לא חינם, אלא הוא שלם, זו הזכות, ועליה הוא מקבל. לכן יוכל להנות הנאה אמיתית. על כן אפשר הקדוש ברוך הוא בחירה לאדם ולא כפה עליו את התשובה. שאלה שנייה שלך הייתה? האם על ידי החזרה בתשובה אנחנו עושים תיקונים למעלה? כן. כל תשובה שאדם עושה, אם אדם חוזר בתשובה, השפעתו היא על כל העולמות. גם על העולם הזה וגם על העולם העליון. ובפרט על שורש נשמתו בעולם העליון, כי הוא השתלשל מן העולם העליון. כן.